אתמול בבוקר, באיחור של כמה חודשים, קיבלתי מעטפה ובאה הצעה למכור או למכור את חלקי במועדון. לא הייתה לי כל התלבטות. היה ברור לי שאני נשאר במועדון. אני שמח לבשר לכם שלפני כמה דקות הודעתי למר מוני הראל על כוונתי לרכוש את הקבוצה. ועל פי ההסכם בינינו, מעכשיו אני הבעלים היחיד של הפועל תל אביב. אני רוצה להבהיר כאן ועכשיו, לא עלה על דעתי לעזוב אפילו לא לרגע. לא היו לי פניות רשמיות, לא היו לי פגישות, ולא היה מצב שבו חשבתי לעזוב את המועדון. אני באתי כדי להישאר, והמטרה שלי, החל מהיום, היא אחת, להחזיר את האליפות הביתה. אני מתכוון להיפגש עם המאמן כבר בימים הקרובים, לברר מה שלמה, מה מצבו הבריאותי, האם הוא אכן מתכוון לקחת שנת שבתון, האם הוא מתכוון לקחת על עצמו קבוצה מחול, או שהוא ממתין עדיין להודעה על מינויו למאמן נבחרת ישראל. לפני 6 שבועות נפגשנו, ואלי הסב את תשומת ליבי לכך שברצונו לאמן בחול. אחרי הפגישה עם אלי, תהיה החלטה לגבי משרת המאמן. אנחנו נשתדל לעשות, אני אשתדל לעשות את המקסימום, כדי שתהיה לנו קבוצה חזקה וטובה, ושתיאבק על כל התארים. אני לא יכול לומר לך ברגע זה, אני. ובוודאות סופר זה רק זהבי, בוודאות, עדיין, לא בוודאות. שמע, הצעה רשמית עדיין לא קיבלנו, שמע, יש להם אופציה לצאת לחול, לזהבי, אבל זה תלוי בסכום, מה? עדיין לא... אז יש לך טעות לגבי זהבי, עדיין אין סיכום. אני אמא, בונדר ובן סער בעצם, נכון. כן, התחלתי עם עמוס לוזון, וצריך להמשיך, אתה יודע, כשהייתה... שאי אפשר לעבוד, אתה יודע, בין שני שותפים ולא מסתדרים, אז קשה לנהל מסע ומתן. למה הוא מושך לכיוון אחד, אני מושך לכיוון שני, אז כך ש... אז היום יהיה לי יותר קל לנהל מסע ומתן. אתה חושב ש...